היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. זוהי קולקציית אביב, אני באיחור, קולקציית קיץ גם הגיעה אליי ואת זה אנחנו נראה בסרטון חדש שיעלה לערוץ. לבינתיים רציתי לשתף אתכן בצבעים מדהימים שהגיעו לאביב ואני כבר משתמשת במרביתם. אז יאללה, בואו נתחיל. אז הצבע הראשון הוא צבע ניודי, בחרתי להתחיל בו כי הוא פשוט מושלם, צבע מהמם לציפורן, אצלי לפחות, פחות ופחות יש ביקוש היום לפרנץ' לבן והרבה יותר לצבעי ניוד, שבאמת כל השנה אני עובדת עם כל כך הרבה גוונים של ניודים שהם פשוט כל כך יפים לציפורן. עוד גוון יוד, למרות שהוא מעט חזק כאן בסרטון, אבל זה הבעיה שלפעמים בתמונות ובסרטונים זה לא באמת הגוון שרואים אותו במציאות, אבל הגוון כאן הוא ורוד ניודי בהיר על הציפורן, כל כך יפה, כל כך מתאים לאביב, למרות שאנחנו כבר בקיץ. הצבע הזה הוא בין סגול לברוד, גם ניודי, אבל יש פה מעט שימר. אתן יכולות לראות את ההברקה שיש בגוון של הצבע. הוא יוצא בהיר בהיר על הציפורן וממש יפה. סגול פסטל, סגול פסטל כל כך יפה. והוורוד, אני לא יודעת למה הם הכניסו את זה לקולקציית אביב, אבל הגוון הזה בהחלט קיץ, הוא פשוט ורוד. תוסיפו עוד טיפה, הוא ממש ורוד חזק שמתאים לקיץ. איזה בס הזה שלפעמים כשאני מסתכלת על הסרטון, על הגוונים, זה באמת לא אותו גוון שרואים אותו במציאות. הוא הרבה יותר חזק. הגוון הזה זה אפור חבר, יש בו מעט שימר והוא מושלם, פשוט יפה. תסתכלו את ההברקה, לשים אותו עם גליטרים כסופים, פשוט מושלם. הגוון הזה מאוד מיוחד כי יש בו כמו חוטים קטנים כאלו שהייתי מכניסה את זה לקטגוריה של הצבעי ג'ל של התחרה. זה סוג של סגנון כזה מאוד יפה לציפורן. גליטרים מוכנות. תראו איזה גליטר מהמם, הוא אמנם לבן, אבל יש בו גליטרים קטנים שהם צבעוניים, מה שהופך אותו למאוד מיוחד, הוא משתלב על כל צבע וגם בנפרד. גוון כסוף, תסתכלו כמה שהוא יפה, גוון כסוף הוא כל כך יפה, יש בו גליטרים מאוד עדינים וקטנים וצבעוניים, זאת אומרת הגליטרים שם
הם לא כסופים, הם מין צבעוניים, וזה כל כך מיוחד, כל כך יפה. הייתי משלבת אותו עם הגוון של העכבר שראינו בהתחלה. וזה אחד הגוונים הכי יפים בקולקציה, שממש אהבתי אותו. הוא גליטר סגול, אבל יש בו פתיתים סגולים מדהימים. וגם אותו הייתי מכניסה לקטגוריה של הג'לים באפקט החרה. ממש יפה, ממש מיוחד. אני ממש אהבתי את הגוון הזה מכל הצבעים בקולקציה שקיבלתי. הגוון הזה הוא ורוד גליטר, וגם פה יש משהו מאוד מיוחד, כי יש בו גליטרים נצנצים, קטנים צבעוניים, כך שאפשר לשלב אותו עם הרבה מאוד צבעים ולא רק עם ורודים. כתום של הקיץ, שיש בו גליטרים בגוונים של זהב וצהוב, הופך אותו לסופר מיוחד. תראו כמה שהכתום הזה יפה. וכמו תמיד הכנתי לכם סוואצ'ים של כל הגוונים המדהימים שראינו עכשיו בסרטון. אני כבר מכינה לכם את קולקציית הקיץ, שתוכלנה לראות את כל הצבעים היפים שהגיעו אליי ואני כבר עובדת איתם. מי שעוקבת אחריי באינסטגרם יכולה לראות את הכל כבר לפני, כי אני לא מתאפקת ומעלה גם שם. מקווה שנהניתן, ואם אהבתם את הסרטון, אני אשמח אם תשתפו ותעשו לו לייק. כמו תמיד, נתראה בסרטון הבא.